חמישה טיפים חשובים שיעזרו לכם ללמוד את חבטת הטווינר המפורסמת. טיפ ראשון, תלמדו את התנועה עם פרק כף היד. זאת התנועה שעושים בטווינר. טיפ שני, תשתמשו בתנועה הזאת עם הפרק שעכשיו למדתם ותנסו לזרוק לעצמכם את הכדור. שימו לב. טיפ שלישי, תנסו את חבטת הטווינר האמיתית, אבל תקפידו לזרוק את הכדור לגובה נמוך ותנסו לתפוס אותו רגע לפני שהוא נופל על הרצפה. שימו לב. טיפ 4, תבצעו בדיוק את אותו תרגיל שעכשיו ביצעתם, רק שאתם זורקים את הכדור יותר גבוה וקצת יותר רחוק. חשוב מאוד שתתפסו את הכדור רגע לפני שהוא נוחת על הרצפה, שימו לב. שלב חמישי ואחרון, תבקשו מהמאמן שלכם שיזרוק לכם כדור ותנסו לבצע את החבטה בצורה אמיתית. שימו לב.